אמרו לי להסתתר. אז אמרו. אמרו לי לשאוף ולנשוף. אז אמרו. אמרו לי שצריכים להיות ישרים. אז התיישרתי לפי ה... ברוכים הבאים. שמי דנה, קוראים לי טלי. אני מזמינה אתכם לסיור מונחה במעליות העירייה. בואו אחריי. אז אני רוצה לבקש מכם לעצום את העיניים ולתת לאוויר להיכנס פנימה ולתת לאוויר לצאת, ובעיניים עצומות לפנות לכיוון המראה. לאט לפקוח את העיניים ולהסתדר ככה שתוכלו לראות את עצמכם.
נמצא לידכם. ולהסתכל מסביב. ולחפש מקום חדש במעלית. וללכת אליו. להביט מהמקום החדש, להסתכל מסביב ולבחור מקום ממש חדש. הקבוצה של טלי ממשיכה עם טלי. הקבוצה של טלי ממשיכה עם דנה. בבקשה, בואו נמשיך בסיום. לשפר את השירות של טלופן. שיחזירו לנו את הבריכת שחייה הציבורית שהייתה פה. הכל יתוקן עד מחר. 7, 5, 7 על 5. עם הסגן. Whatever they be, dream a little dream.